לכם, אנחנו ערוץ הקלפי. יש לי פה חבילה אדומה בוא נראה שנייה. וגם חבילה שחורה. אוקיי, אני צריך להתנדב. אני. קלף, אין לנו תקציב אני רוצה לקחת את החבילה השחורה. עכשיו תערבב אותה. הנה אני אערבב אותה, גם אתה תערבב, נו. הנה, תראו שאני מערבב, לא. זהו, ערבבתי. אפשר אותה? כן. אוקיי, אני הולך למיין כל אחד לזוגות. אוקיי, בוא נראה. אני חושב שזה יהיה פה. בוא נראה. תראו שהכל יצא שווה בסוף. אני מקווה. כן, בוא נראה. מצאתי, נראה שיש פה שתיים, אני פשוט אעשה ככה. זה זוג, וואי. ובואו נעשה עוד אחד. ואחרון, לא אחרון, שתיים יש לי. אני מתלבט מאוד. זה אני אשים פה, זה אני אשים פה. פשוט להפוך אותם. זה יהיה הכל טוב. זוג. זה היה קסם שאריק המציא. טוב. ויאללה ביי.